אז היי חברים, מה קורה? היום אנחנו בסרטון ראשון של ברול סטארס. כמו שאתם רואים כבר, אני שיחקתי במשחק הזה לפני. אז היום אני רוצה להעלות בעצם את... להתחיל להעלות, לא להעלות את דרי לאלף. אני לא בטוח אם אני אספיק בסרטון. טוב, אז יאללה, נתחיל במשחק ראשון. אני מאוד אשמח אם תשימו בלייק ובסאב, כי באמת אני משקיעה בסרטונים שלי, לא עומד להיות עריכה, כי אני באמת לא יודע גם לערוך, אז כאילו יש לי מגבלת זמן שאני יכול לעשות את הסרטון, כי אני לא רוצה שיהיה לכם ארוך. אוי, אני לא כזה טוב איתו, אבל לא מוותרים בקלות. אז חברים, באמת כשהסרטון יצא ליוטיוב, תכתבו לי בתגובות אם אתם רוצים שאני אעשה חלק 2 למעלה דריל. טוב, בואו נתרכז עכשיו, אני לא רוצה להפסיד כמו מקודם. 2 רבים, השלישי לוקח. בוא נעשה לה אימוג'י סתם להעביר, לא יודע, שעמם. טיימר. או, בסטר. קדימה. ניצחנו מקום ראשון, חברים. דאבלו, יאללה, אנחנו עולים מהר. אני מקווה שנעלה מהר. אוקיי. פנגלף זה בעיה ממש. אני מקווה שאני ארוג אותו שמישהו אחר. קייז, אוי. וואו. זה מטורף שעשו לפני חברים, אתם ראיתם את זה הרגע? אולי שיט, מה זה היה? פשוט יצא עליי מהשיח, הקקטוס הזה. מעצבן. אני אשחק בשנייה. אוי, מקס. אוקיי, יאללה. מוטבה, שוברתי. חברים, אני אעשה חלק 2 אם תגיבו בתגובות שאתם רוצים, ונגיע ל3 לייקים מהסרטון ואפשר 10 צפיות, ואז אני אעשה חלק 2. אז אם אתם ממש רוצים, שימו לייק ותצפו עד הסוף. וואו, זה פגש 2 האולטי. לא. לאן אתה בורח? זה ניצחון. וואו, חברים. אני חושב שכאילו המשחק חושב שאני פרו.
ואני איזה מטורף, אני לא, ואני גם מאוד גרוע. אני פשוט משחק קצת הרבה זמן בברול סטארס, וכן, אני עדיין נוב, זה פשוט מהזמן ששיחקתי במשחק הזה, שזה כל כך הרבה. זו הסיבה שאני הרבה גביעים, אבל אני לא טוב בכלל במשחק. אלא אם כן זה עם קנג'י שאני מטורף איתו, אם אתם רוצים חברים, כאילו, אז אני גם, אם אתם רוצים ותכתבו בתגובות, אז אני גם אעשה סרטון שאני עולה עם קנג'י, קצת גביעים, מנסה לעלות לפחות, כי איתו זה ממש קשה, למרות שאני מטורף איתו, מרמה ארצית. וואו, 1 HP. אוקיי, טוקורוקו. אוקיי, שם עליי אולטי, ועדיין הרגתי אותו. יש פה עוד איזה מישהו שרוצה מכה? טוב, נתגלגל לפה. ואז לפה. אוי, אוקיי, נפיל עליה, לא עליי. למזלי. השתגרה, מתה. זה טיפשות. וקיבלנו פה 3 ננו. אוקיי, חברים, אני פותח את זה. אתם מוכנים? אוקיי. נראה לי כוכב יהיה. וואו, 3. חברים. 7 גדול מאוד. אוקיי, איזה כוח ננו יוצא? של מיפל, זה מצוין מיפל. עוד משהו? עוד כוח ננו, זה מצוין גם. לנג'יה. אוקיי, כאן. בורג מעצבן 1 ו3 בבקשה. 2. בינוני. 1. בורג. 1. מה זה אחר המזל? זה. פחות כוח ננו. גריי. יש לי עוד 1. עוד פעם. מה זה החוסר מזל הזה? איזה מעצבנים. טוב, לפחות אני אראה אם יש פה משהו שאני יכול לקנות. לא מאמין. עד שיש סקין לקנג'י אני לא יכול לקנות אותו. כי קנג'י אני סקין גרוע לו. תראו איזה סקין ב1000. כי אין לו. פתיחה. 500 קרדיטים. וואו. טוב, בא לראות איזה מקום אני עם קנג'י, כי אני רמה ארצית עם קנג'י, אם אתם לא יודעים. 95. וואו. מקום 95 בארץ. המשתמש שלי. וואו. אני מטורף. הגעתי לטופ ארצי. וואו. נראה לי אבל צריך להתחיל לעלות עוד גביעים, כי נראה לי יהיה עוד איזה 5 דקות לסרטון ואז אני אסיים. ועליתי איתו עד עכשיו ממש קצת. זה בסה שצריך להגיע ל-50 סאבים כדי לעשות לייבים, כי אם אתם לא יודעים, באמת בא לי להתחיל, כשיהיה לי 50 סאבים אני ארצה להתחיל לייבים וזה, ואני אתחיל לעלות איתכם גביעים
לעשות משחקים, אבל חוץ מזה אני גם צריך עוד משהו. צריך גם להיות גדול יותר, כי אני עדיין לא בן 18. אם אתם לא יודעים ולא הבנתם לפי הכל. אוקיי, סיריוס, אוקיי, OMG's, חברים, זה היה שנייה, אוקיי, עצור, פליז, לא, את האמת, דווקא כן. אוקיי, עוד אחד. אולטי, אוקיי, יש לי איך לברוח ממנו. אני לא מאמין, מה זה? זה קמפר מעצבן. שיקפוץ כבר. צידי אולטי הייפר שיקפוץ. שם הייפר ולא יספיק להשתמש בו. אוקיי? עולים, וואו. אנחנו מתחילים לעלות פה בקצב. נראה לי אני אספיק עוד 2 משחקים, אבל אחלה. לינו מספיק גביעים ואנחנו, נראה לי בפרק הבא אני כבר אעלה קצת לבד. ואז נראה לכם כמה עליתי ואולי נעלה גם דמויות אחרות. אבל כאילו, אתם יודעים, לא בטוח יהיה פרק הבא. כי הסיבה שאם הייתם סאבים ישנים, אני לא יודע, אז הייתם רואים שלא העליתי מלא זמן, כי זה היה הערכה לערוץ שלי. ובאמת עכשיו החלטתי שאולי נתחיל לעלות קצת ונראה אם זה ישתפר, כי ראיתי וואו, איזה קלאץ'. אוקיי, קנג'י. לישית, וואו, אוקיי. מתתי, אבל זה היה מטורף. איך הוא לא פגע? זה היה כאילו שנייה כזה, פסיק. אוקיי, נראה לי זה יהיה המשחק האחרון לסרטון שלנו, וכאילו, לא יודע. היה אחלה לצלם את זה, אני מקווה שיהיה הרבה צפיות על הסרטון כדי שיהיה חלק 2, ושימו סאב. כדי, אם אתם רוצים שהערוץ יגדל, ואני אעשה עוד סרטונים, אז שימו סאב. אוקיי, יהיה 0. אל תיגע בי. לא, אני נוגע, אבל אף אחד לא נוגע בי. נראה לי עכשיו זה היה מובן, או שפחות, כי אני עומד למות, אבל גם מישהו אחר עומד למות. שבן. אז טוב, נראה לי שנסיים את הסרטון. אז רגע, שנייה לפני שנסיים את הסרטון, הסטארט דרופים ביקשו שאני אפתח אותם. כן. עכשיו אנחנו מסיימים את הסרטון, אז יאללה, ביי חברים.